מכבי תל אביב והפועל תל אביב נפגשו לדרבי תל אביבי, ושוב בפעם מי יודע כמה השיפוט הוא זה שתופס את מרכז העניינים בכל מה שקשור לכדורגל הישראלי. זה מעצבן, אבל הפעם אני באמת יכול להבין, כי היו פה כמה החלטות שנויות במחלוקת, אז אני אתן את דעתי, אני אעבור באמת על כל אחת מההחלטות, אבל אני רוצה להזכיר, קודם כל, אני לא שופט, אני לא מכיר את כל החוקים הכי קטנים בכדורגל, אני נותן את דעתי לפי ראות עיניי ולפי ההבנה שלי. מוזמנים לא להסכים איתי, ויכול להיות שאני גם לא צודק פה בחלק מהמקרים. יש הרבה מקרים שהם ביניים, או שהשיפוט יכול ללכת גם לפה וגם לשם, ויש כאן הרבה דעות, אז אני מבקש קודם כל, דברו בצורה מכובדת, כי אני יודע שזה דברים שהם מאוד מאוד נפיצים. ונקודה אחת לפני שאני מתחיל, קודם כל גילוי נאות, אני לא יודע אף אחת מהקבוצות, אז ככה שאין לי פה שום צד בעניין. ומעבר לזה, אני אתייחס לכל מקרה לגופו, זאת אומרת, אל תיתנו לי עכשיו מקרים של, היה לפני שלושה מחזורים משחק כזה שהשופט החליט אחרת, ולמה לא עושים וכן הלאה. יש חוסר אחידות בשיפוט, זה בכל מקום, בכל ליגה, בכל מצב, ואני אנסה להתייחס ככה לכל מקרה, בוא נגיד נקודתית, ופחות להתייחס רוחבית, כי טעויות שיפוט תמיד היו, תמיד יהיו, והם חלק מהמשחק. השאלה היא, עד כמה הן באמת משפיעות על המשחק ובאיזה צורה. אז בוא נתחיל כמובן מהמקרה הראשון של דור פרץ, בדקה ה-12, שבו הוא דורך על דן אייבינדר. עכשיו במקרה הזה, אם להגיד את האמת שראיתי את המשחק בלייב, הייתי בטוח שהולכים להוציא כאן כרטיס אדום, אבל אז דווקא אחרי שראיתי את הריפליי, אני חושב שאפשר לקחת את זה גם לפה וגם לשם. קודם כל, אחרי שהוא דורך עליו, אפשר לראות שזה נעשה בטעות, הוא גם ישירות מרים את היד, וזה משהו שבבירור, לפחות מבחינתי, לא היה משהו שמכוון לפגוע באייבינדר, וגם הדריכה עצמה לא הייתה עם כל המשקל. אפשר לראות שכשהוא מסתובב כאן לכיוון הכדור, הוא מנסה לעשות איזושהי תנועה, דוחף עם הרגל הימנית שלו, ובעצם דורך עם הרגל השמאלית על אייבינדר. יש כאן דריכה חד משמעית, זאת אומרת, אי אפשר להתעלם מזה. אז ככה שלא הייתי מתפלא אם בסוף כן היו מוציאים כאן אדום, אבל אפשר לראות שגם דן אייבינדר נכנס לו כאן לתוך האזור שבו הוא רץ, זאת אומרת, הוא לא עושה כאן מהלך אל הכדור ונועץ את הנעל בתוך אייבינדר. אני לא יודע בדיוק מה החוק במקרה הזה, ולכן גם אני לא יכול להגיד באופן חד משמעי, אבל אני יוצא מנקודת הנחה שככל הנראה בעבר הסתכלו על זה, ואני מניח שהם יודעים את החוק יותר טוב מאיתנו, ובגלל שזה לא משהו שנעשה בכוונת זדון ראשונית, אלא משהו שנעשה תוך כדי תנועה טבעית של הגוף, ולא היה לו איפה לדרוך, זאת אומרת, הוא היה צריך לדרוך על הדשא, ודן אייבינדר בעצם תופס את המקום של הדשא שם שהוא נכנס לו לתוך הטריטוריה. אז ככל הנראה אפשר לשרוק על הדבר הזה גם לפה וגם לשם. זאת אומרת, לא הייתי נופל מהרגליים אם היו מוציאים על הדבר הזה כרטיס אדום, ואני לא הייתי נופל מהרגליים גם אם החליקו את זה והמשיכו עם זה הלאה. אגב, בלי קשר, לדעתי חייב להישלף פה לפחות צהוב, אבל עבר לא מתקן על צהובים ולא קורא לשופט על צהובים, ולדעתי מה שעבר חשב זה שמגיע כאן צהוב ולא כרטיס אדום. ומכאן עוברים לדבר הבא שהסבו את תשומת ליבי, שזה השער של הפועל תל אביב, שבזמן הבעיטה של ארצ'ל היו שלושה שחקנים בנבדל, שניים שאולי יכלו להשפיע על המהלך, כמובן להסתיר למשפטי. אני אישית חושב שזה שער שלא צריך לפסול אותו, אני חושב שהם לא היו בזווית ישירה מול משפטי. לגבי אם הם היו בנבדל או לא, כמובן שאין על זה שאלה, הם בנבדל ברור, אבל לדעתי זה שער שלא צריך לפסול אותו והיה צריך לאשר אותו. ומכאן עוברים לחלק אולי הכי שנוי במחלוקת מבחינתי במהלך המשחק, שזה הפנדל שהיה צריך להישרק על אור בלוריאן. קודם כל אני אתחיל מזה שבלוריאן ולוקאסן מגיעים לכדור בדיוק באותו זמן, ולוקאסן ככל הנראה נוגע לו פה בראש עם הרגל ומגיע לכדור במקביל. עכשיו השאלה כאן היא לא האם הוא באמת בעט לו בראש, אי אפשר לראות, אתם יודעים, גם שאני עושה זום אין לרמה הכי גבוהה, זה נראה כאילו יש כאן מגע גם לפי התנועה של בלוריאן שהוא מזיז את הראש ברגע שהרגל שלו נמצאת שם, אבל לדעתי שחקן לא צריך לפתוח את הראש מבעיטה ברחבה בשביל שהדבר הזה ייחשב בתור פנדל. לדעתי זה פנדל ב-100%, זה משחק מאוד מסוכן, בלוריאן מגיע עם הראש ובעצם לוקאסן מכניס את הרגל לפניו. יש כאלו שיתנו שהרגל של לוקאסן נגע קודם כל בכדור, וזה גם מה שהשופט טען, שזה חילוץ כדור נקי. אני אישית לא חושב שזה העניין, אני חושב שזה משחק מאוד מאוד מסוכן, וכל נגיעה של רגל בראש בתוך הרחבה צריכה להסתיים בפנדל. וזאת לדעתי הטעות הכי גדולה שהשפיעה הכי הרבה על המשחק, כי המשחק בזמן הזה היה ב-3-2 לזכותה של מכבי תל אביב, ושער שוויון כאן יכל באמת לשנות את הכל. אני חושב אגב שהפנדל של מכבי תל אביב, שבו סבורית מקדים כאן, שימו לב את השחקן שלו, והרבה אמרו שאין כאן פנדל או שזה פנדל רך, אני לא יודע מה זה, לא מבין מה זה פנדל רך. אני לא חושב בהכרח שעבר היה קורה כעבר, בטוח לא יכול לבטל דבר כזה. זאת אומרת, סבורית מקדים את השחקן שלו, יש כאן מגע עם הידיים ותפיסה חד משמעית, רואים שהוא תופס אותו כאן והוא נמצא מאחוריו, ואז סבורית עם הרבה שכל וחוכמה, ניסיון, עוצר ומחכה למגע, ובעצם המגע שהוא נכנס בו מאחורה מפיל אותו, ולדעתי זה פנדל. הכדור כאן הלך לכיוונו של סבורית, אי אפשר לטעון שאין כאן מגע או שהוא לא מונע מסבורית, גם אם הכדור עובר אותו, ללכת ולרוץ אחורה לכיוון הכדור. וגם פה אני אישית חושב שזה פנדל ב-100% זכותה של מכבי תל אביב, גם אם יש כאלו שיגידו שזה פנדל רך, זה עדיין פנדל, זה לא משהו שעבר מתקן, ויש כאן מגע חד משמעי עם הידיים. עכשיו מפה אני רוצה לעבור למהלך האחרון במשחק. אחרי מגיע חצי דקה בערך אחרי המריבונת הזאת בין שחקני הפועל ומכבי תל אביב, ושימו לב כאן לאושבולט שמגיע ועושה
גלישה מאוד מאוחרת, מאוד מסוכנת בערן זהבי מאחור, וזה גם לדעתי מצריך כרטיס אדום. זה לדעתי הרבה יותר אדום מאשר האדום של דור פרץ, כי יש כאן כוונת זדון. זאת אומרת, ערן זהבי לא צריך לשבור את הרגל בשביל שהמהלך הזה יהיה כרטיס אדום, והוא לא צריך נעיצה בתוך הרגל שלו בשביל שהדבר הזה יהיה מהלך מאוד מאוד מסוכן. ולכן מבחינתי, בדיוק כמו שהבעיטה בראש ברחבה של בלוריאן הייתה פנדל כי זה מהלך מסוכן ולא צריך לפתוח את הראש בשביל שזה יהיה פנדל, גם פה לא צריך שתהיה פציעה מאוד רצינית בשביל שהדבר הזה יהיה כרטיס אדום. וככה או ככה זה לא השפיע על התוצאה הסופית, זה כבר היה מצב של 4-2. הוא היה צריך להיענש כאן ולקבל כרטיס אדום, אבל באוברול אפשר להגיד שהפועל תל אביב כן קופחה כאן, כי בסוף אני חושב שהרגע הזה של בלוריאן ברחבה היה צריך להיות פנדל והיה צריך להישאר כאן לזכותה של הפועל תל אביב ויכל לשנות את הסיפור. כמובן שאפשר גם להתווכח על המהלך עם דור פרץ שקרה במהלך המחצית הראשונה רק כבר בתחילת המשחק ויכל לשנות את הכל, אבל שוב, אין לזה סוף, טעויות שיפוט זה חלק מהמשחק, זאת דעתי האישית, אתם יכולים להסכים או לא להסכים איתי, זה בסדר גמור. אתם יודעים, כמו שאומרים, שני יהודים שלוש דעות, אז יש כאן עשרות אלפי יהודים אני מניח והרבה יותר דעות מזה, אז זה בסדר גמור, רק לרשום בתגובות בבקשה בצורה מכבדת, לזכור שטעויות שיפוט בסוף זה מתקזז לפה ולשם. אז חברים, תודה רבה שצפיתם, תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות, יאללה ביי.